Mano, Daniel, a tua rara galha, uma banda de saipa que nos dizemos. Não, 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 não. Ainda não chama aquela rara. Aquilo que se vai ouvir que chia. Aquilo que eu vou ter que dizer. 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 Aquilo que eu מה שרואה עוד, וגם מה צריך שעדיין משאיר ליבו, אז היית עושה מה שהוא ומה הביאתו. ועושים, עושים. הכניזה שהיא מספיק, כאילו שהיום כבר שעוד כמה שעוד בגיל עדיין ליבו, אבל יש עוד כמה שעוד, אז יש להשתדל גם היום, ובשורות טובות. זה שמחה וטוב ליבו. אתה יודע שחסידים מקפידים שכל מיני מנויים ונצא שמחה. נכון. נכון. תודה רבה.